בדוגמה הבאה נפתור בעיה של גוף שעולה ויורד. נעניק לגוף מהירות התחלתית של 20 מטר לשנייה כלפי מעלה, הגוף יטפס, יגיע לשיא הגובה ויחזור בחזרה לקרקע. נרצה לדעת מהי מהירות הגוף בשיא הגובה. תוך כמה זמן יגיע הגוף לשיא הגובה. מהו שיא הגובה? כלומר, לאיזה גובה הגוף יגיע? תוך כמה זמן יפגע הגוף בחזרה בקרקע? מהי מהירותו ברגע הפגיעה בקרקע? שלב ראשון שאנחנו באים לפתור בעיה, ציור. שלב שני, נבחר כיוון חיובי. הכיוון החיובי שנבחר בבעיה הזו הוא כלפי מעלה. בבעיות מהסוג הזה מאוד הגיוני ונוח לבחור את הכיוון החיובי כלפי מעלה. ובדרך כלל נבחר את הכיוון החיובי כמו המהירות ההתחלתית. פשוט באותו כיוון. אם בחרנו כיוון חיובי כלפי מעלה, התאוצה היא מינוס 9.8 מטר לשנייה. את כל הסעיפים נוכל לפתור כמובן באמצעות הנוסחאות. אבל לא פחות חשוב, נוכל לפתור אותם באמצעות מחשבה בלבד. בואו ננסה. הגוף מתחיל ממהירות של 20 מטר לשנייה. במהלך העלייה, המהירות של הגוף קטנה וקטנה. מהי משמעות ההגעה לשיא הגובה? שלגוף לא נותרה יותר מהירות. הוא בדיוק עובר ממהירות חיובית למהירות שלילית. כלומר, מהירות הגוף בשיא הגובה היא 0. תוך כמה זמן יגיע הגוף לשיא הגובה? על מנת להגיע לשיא הגובה, הגוף מאבד 20 מטר לשנייה. בכל שנייה ושנייה הוא מאבד 10 מטר לשנייה בערך, 9.8. כמה זמן יידרשו לו כדי לאבד 20 מטר לשנייה? 2 שניות. מהו שיא הגובה? על מנת לקבל את שיא הגובה נוכל להשתמש בשיטת הממוצעים. הגוף מתחיל במהירות 20 מטר לשנייה. בשיא הגובה המהירות שלו היא 0. זאת אומרת שבמהלך העלייה המהירות הממוצעת הייתה 20 ועוד 0 חלקי 2, כלומר 10 מטר לשנייה. הגוף נע במשך 2 שניות, כך שהציפייה שלנו לשיא הגובה היא פחות או יותר 20 מטר. תוך כמה זמן יפגע הגוף בקרקע? בעיות מהסוג הזה הן בעיות סימטריות. בהמשך נוכיח את הסימטריה הזו. אם זמן העלייה הוא בערך 2 שניות, אנחנו מצפים שגם זמן הירידה יהיה בערך 2 שניות, וסך הכל מהלך כל התנועה יהיה 4 שניות. מהי מהירותו ברגע הפגיעה בקרקע? גם זו תוצאה של סימטריה. ברגע הפגיעה בקרקע נצפה שמהירות הגוף תהיה 20 מטר לשנייה רק בכיוון ההפוך. וגם את התכונה הזו נוכיח בהמשך. נתחיל עם נתונים. נתונים אלו תנאי ההתחלה. תנאי ההתחלה שלנו הם y0 שווה ל-0, v0 שווה ל-20 מטר לשנייה, וכמו שאמרנו, היות והכיוון החיובי הוא כלפי מעלה, התאוצה היא מינוס 9.8 מטר לשנייה בריבוע. נכתוב את הנוסחאות שנותנות לנו את התחזית עבור מהירות הגוף כתלות בזמן ומיקום הגוף כתלות בזמן. עבור המהירות vt שווה ל-v0 ועוד at, זאת אומרת, מהירות בזמן t שווה ל-20 פחות 9.8 כפול t. מיקום הגוף כתלות בזמן, yt שווה ל-y0 ועוד v0t ועוד חצי at בריבוע, yt שווה ל-0 ועוד 20t, כלומר 20t ועוד חצי כפול מינוס 9.8 כפול t בריבוע. כלומר yt שווה ל-20t פחות 4.9 t בריבוע. באמצעות שתי הנוסחאות האלו בלבד נוכל לענות על כל הסעיפים. א', מהי מהירות הגוף בשיא הגובה? כמו שאמרנו, מהירות הגוף בשיא הגובה היא 0. ב', תוך כמה זמן יגיע הגוף לשיא הגובה? כלומר, נרצה למצוא תוך כמה זמן הגוף יגיע למהירות 0. יש לנו נוסחה שמקשרת בין הזמן לבין המהירות. נציב ב-vt 0, 0 שווה ל-20 פחות 9.8t, וקיבלנו שהזמן
שנדרש לגוף עד להגעה לשיא הגובה הוא 2.04 שניות. פחות או יותר זה למה שציפינו מבחינת שיטת החשיבה. ג' מהו שיא הגובה? את שיא הגובה נמצא באמצעות הנוסחה למיקום. yt שווה ל-20t פחות 4.9t בריבוע. נציב ב-t 2.04. אז yt שווה ל-20 כפול 2.04 פחות 4.9 כפול 2.04 בריבוע. הדבר הזה שווה ל-20.4 מטר. ד' תוך כמה זמן יפגע הגוף בקרקע? כאן נוכל להשתמש בנתון שיש לנו לגבי הפגיעה בקרקע. מה אנחנו יודעים לגבי הפגיעה בקרקע? קל. ברגע הפגיעה בקרקע, מהירות הגוף היא שוב 0, כלומר y של t הוא 0. נציב 0 בנוסחה ל-y של t, ונקבל 0 שווה ל-20t פחות 4.9t בריבוע. קיבלנו משוואה ריבועית. זו משוואה ריבועית עם שתי פתרונות. פתרון אחד הוא t שווה ל-0, מה שמספר לנו שברגע ההתחלתי של התנועה, הגוף היה בנקודה ההתחלתית. גובה 0. התוצאה הזו נקראת תוצאה טריוויאלית. היא לא מעניינת אותנו. נוכל לצמצם t, ונקבל עם כך שה-t השני, ה-t שאותו אנחנו מחפשים, הוא 4.08 שניות. זוכרים פעמיים מזמן ההגעה לשיא הגובה. A. מהי מהירותו ברגע הפגיעה בקרקע? כעת אנחנו יודעים כמה זמן נדרש לגוף לעלות ולרדת. נציב את זה בנוסחה שנותנת לנו את הקשר בין הזמן לבין המהירות. Vt שווה ל-20 פחות 9.8 כפול 4.08, וקיבלנו ש-Vt שווה למינוס 20 מטר לשנייה. בדיוק כמו המהירות ההתחלתית, רק בכיוון ההפוך.